Hands up, yeah? Cool. You ready, guys? No, no, we're not ready, no. Too late! Hands up, come on! No! Yo, you know what? No! Ah, I don't know! Whoa, man, Matthew! דנה, אני אוהב אותך, אם אני הולך למות, כל מה שאת רוצה שלך, נשבע לך, גם שלך, נדם, של כולם. לא, אתה כועס עליי? זה 100 מטר! 100 מטר, אתם קולטים? לא, אתה כועס עליי? 100 מטר! לא, אתה כועס עליי? איך תקבל התקף לב? אתה כועס עליי? לא, כן! אתה לא אוהב אותי, גאיז? אני לא! Don't!